שבוע וקצת לפני חג הפסח, אתם בטח עכשיו צופים בי וממיינים זוגות של גרביים עבודות שחיכו עד לפסח כדי למצוא את בן הזוג. זה הזמן הטוב והראוי להציג בפניכם פרויקט מיוחד, אבוידם, חנות בגדים חברתית שבה תורמים וקונים בגדים מיד שנייה. שלום לרב גיא אביהוד, מנהל אבוידם ומנכ"ל העמותה לשיקום ושילוב. שלום לך. אז מה זה אבוידם? בעצם אמרת שיש לנו בגדים בבוידם, ובאמת יש לנו בגדי גברים, נשים, ילדים, אבל המוצר מספר אחד שלנו זה שיקום. הבוידם נוצר כמיזם לעזור לאנשים לחזור לשוק העבודה. ולא סתם אנשים, אנשים שעברו משבר, אנשים עם מוגבלויות, שצריכים דחיפה קלה לעבודה מעברית, תעסוקה זמנית של 6 עד 9 חודשים, בה הם לומדים איך לעבוד ואיך לעבוד עם בוס, איך לעבוד עם אנשים אחרים, איך לעמוד בזמנים, ואז חוזרים לשוק העבודה. אז בעצם אנשים מגיעים אליכם עם בגדים, והיום יש שפע בלתי נתפס שאנשים קונים דברים שהם לא צריכים בסופו של דבר, נכון? אני מניחה שעכשיו בתקופה הזאת אתם מוצפים לגמרי. מוצפים, טובעים בבגדים, ובגדים יפים. באמת, אחרי מיון ראשוני שאנחנו עושים, כי אנחנו גם מקבלים את הגרביים, את הזוג גרביים בלי הזוג. כן, יש את זה כן. אנחנו מקבלים. אוקיי. וגם מקבלים בגדים קצת קרועים וזה, וזה בסדר. כי אנחנו את זה אתם זורקים. אנחנו ממחזרים אותם. אנחנו מוכרים אותם לחברה שממחזרת את הבגדים. אוקיי. ומשתמשים בזה בתעשייה, וזה מאוד חשוב לי גם כן. גם השימוש החוזר וגם המחזור. אבל הבגדים שאנחנו מקבלים, מהבגדים הטובים שנכנסים לחנות, יש אחוז מאוד גדול, ידיים עם התוויות. בעצם הבגדים, כל הבגדים שאני לובש היום, הם מהבוידם. באמת? באמת. וואו, זה חדש לגמרי. חדש לגמרי, ב-20 שקלים. וואי, אפילו הנעליים שלי. כן. אפילו הנעליים שלי. ב-20 שקלים מאוד. גם כן. ויש שפע מאוד גדול, ואנשים באים, והמחירים אצלנו הם בין 10-40 שקלים, רוב הדברים 20 או 30 שקלים, שמלות, מכנסיים, ובאים המון לקוחות. ואני רואה שעיצבתם ממש חנות שנעים להיות בה, זה לא להיכנס למחסן שצריך לנבור, לחפש כל מיני דברים שנראים כבר על תזכן. המעצב שלנו, דרור צונץ, הוא עיצב לנו חנות מדהימה, ובאמת אמרתי לו שהשיקום של האנשים, 50% מהשיקום זה בגלל העיצוב היפה שלו. אנשים באמת באים לתרום בגדים, ואז עושים סיבוב בחנות, כי החנות נראית יפה, ואז מוצאים בגדים יפים כדי לקנות בשביל עצמם. אז זה לא רק שזה עוזר לתרום לאנשים שלא יכולים לקנות, זה פשוט לחסוך כסף לאנשים שגם אם יש להם, למה אתם צריכים להוציא 100, 200 ו-1,000 שקלים על בגד כשאפשר ב-10 שקלים, ותראה איך אתה נראה. נכון, כלכלה נבונה, זה דבר חשוב. וכלכלה עם כבוד. יש חוצות שאני לא הייתי קונה אף פעם במחיר מלא. ואני יכול לקנות אותם ב-20 שקלים, ב-30 שקלים, וליהנות מהם, ולדעת שעל ידי שאני, על ידי זה שאני עובד, על ידי זה שאני קונה, אני עוזר לאנשים להשתקם. אתם צריכים לעשות מזה רשת. אנחנו מתכוונים לעשות מזה רשת. באמת? כן. לאחרונה הרב יוסף צבי רימון חבר אלינו, ובאמת, יחד עם העזרה שלו ויחד עם עזרה של אנשים שתורמים לנו, אז אנחנו מצליחים, אנחנו מתכננים לפתוח רשת של חנויות כאלה בכל הארץ. המיזם זה מחזיק את עצמו כלכלית? אנחנו, העסק, אנחנו רוצים להחזיק אותו כלכלית, והדרך שלנו היא שאנחנו מקבלים תרומה ראשונית, כמו שקיבלנו לבנות את החנות הראשונה, תרומה ראשונית, ואז אחרי כמה חודשים אנחנו כבר עומדים על הרגליים. הרב גיא אביהוד, מנהל אבוידם, תודה רבה על מה שאתה עושה ועל זה שחשפת אותנו לעניין הזה, ופסח שמח וכשר. תודה רבה לך, את מוזמנת לבוא. אני בהחלט לבוא, אני כבר אכלתי שקית.